צייה 39, שעות 2, טייק 2, סאונד 23. היה די אנרגיות חיוביות, אבל זה צריך מלא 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 ריכוז. ממש צריך להיכנס לזה. אפשר להתחיל חזרה. ואז נוצר מצב שהיינו צריכים טיפה להשתחרר. אז עלינו לעשות איזה קטע אימפרו עם חיים רוטשטיין וכל השחקנים. כן, חיים! זה דבר שלא שמעתם עליו, ואני בתור שחקן אומר לכם את זה! גן חיים, 12 מוצרים בלבד, 12 המטלפנים הראשונים הם אלה שיזכרו. אחריות של 4 ימים בלבד! גן חיים, מאמן! גן חיים, המוצר הוא תנין מזמר דבר כזה, לא ראינו כמותו. כי אני הולך להכין צבא של חיים ראש שלי ולשלט על העולם! גן חיים, צבא... כולם ירדו לחדר הרצאות, היה שם גם שני מחזורים. חבר'ה, למי שאין מקום לעמוד בצדדים. אנחנו עכשיו מצלמים צילום מאחורה, אחר כך אנחנו נצלם מקדימה כמה שוטים קוראים לזה, כמה קטעי צילום. הדבר הכי חשוב לעשות זה להיות אמיתיים. 3, 2, 1, שמואל יותר קדימה טיפה, בנימין לא לעמוד עקום. אם אתה לא עושה את זה טוב, אז יש לך 80 איש עכשיו שאתה אומר להם, אתם יושבים פה עוד פעם כי אני פישלתי עכשיו. בנימין, קח קצת אחורה. היה צפוף, היה שם חם. רק לשבת ולהקשיב, זה, מצלמים אתכם, תהיו בשקט, ומזגנים אי אפשר כי צריך את הסאונד. לא לנגב זה, בבקשה, חברים, יש פה מזגנים על קור 280 מעלות, אתם שכחים. כאילו מינוס. לא יודע מה קרה שם, שהיה שם איזו תחושה כזאת שכולם רצו לעזור. שילה, תזוזה מעולה על הכיסא. 3, 2, 1, אקשן. מלא אנשים שמשתפים פעולה. אף פעם לא סיימתי ברמקול. בגלל זה אני כל כך מתרגש. זה היה סצנה מאוד מגניבה לעשות אותה. ביי.